שלום חברים, ניתן לראות פה בן אדם שטוען שלידה זה דבר קשה. כאילו זה אמור להיות קשה וזה לא נכון. לא מוכרח להיות לידה כואבת. זה קורה בגלל שאנחנו לא בנויים להוליד, אנחנו סוגים של מוטציות. יש בנות שנולדות עם קרום בתולין, אז אם היא קרה להם זה כואב וזה קשה, או צינור רחם צר, או בלי מרווח בין הרגליים. אבל מצד שני, אתה יכול לראות בנות שנולדות בלי קרום בתולין, עם חור כזה גדול, צינור רחם רחב. יש גם דברים כאלו, פשוט מאוד לא מצאתי אישה אחת שיש לה את כל התכונות שיאפשרו לה להוליד בלי סבל. ולמה זה ככה? יש לה רק תכונה אחת, שתיים, שלוש, אין לה את כל התכונות. למה זה? מכיוון שהאכילה שלנו היום היא לא מחושבת. יש אנשים שאוכלים מוצרים מן החי, ויש אנשים שאוכלים כמה סוגים של פירות, דיברנו על זה כמה פעמים בערוץ, יש פירות עם בליטה, פירות עם שקע, יש פירות עם גידול בבליטה, גידול בשקע, כאילו נפל, כמו קיבוצ'וצ'ים כאלה, קיבוטים, ואנשים פשוט לא שמים לב מה הם מכניסים לגוף שלהם, ויוצא להם בסוף מצב שהם עושים שייקים, שזה תערובת של כמה פירות ביחד, ובעצם הם הורסים את הזרע שלהם, אוקיי? כי אישה אנורקסית אין לה מחזור, זאת אומרת שהמזון משפיע על המחזור, משפיע על הצאצאים שלנו, וברגע שאתה רואה שיש פירות עם בליטה ופירות עם שקע, ויש כמה סוגי שקעים וכמה סוגי בליטות, אתה מבין שלמעשה הנושא הזה הוא מורכב, והוא תלוי בתזונה שלנו. ואף אחד לא שם לב מה הוא אוכל, אף אחד לא דיבר איתנו על זה שצריך לשים לב לאכול דווקא, אם אני זכר, אז אני צריך לאכול דווקא פירות עם בליטה, אם אני רוצה להביא נפלים לעולם, אז דווקא פירות עם בליטה וגידול, זה נקרא תפוז הבוסורה וכדומה, אז פשוט מאוד צריך לשים לב לעניין הזה, לא מוכרח להיות לידה כואבת, זה קורה, בגלל שאנחנו לא בנויים להוליד, אנחנו סוגים של מוטציות. והתינוק יוצא בדיוק מאותו מקום שהיא נהנתה בו בזיווג. זאת אומרת שאפילו אמור להיות לה חוויה נעימה מזה שתינוק יוצא משם, הוא לא אמור להיות לה חוויה קשה. אז עד כאן היום חברים, אם עזרתי לכם תנו לייק, נוודאו שאתם רשומים לרוץ, נתראה בפעם הבאה. יאללה ביי.